האנשים להם חיכינו הגיעו כבר לכאן, קרן אור מתוך ענן מראה שבא הזמן כמו פרחי הבר על פני שדות שלפים, יודעים כיצד לשלוח עם הרוח עוד זרעים. הם לוחשים ערבות ומבקשים קרבה, בנחת מכינים עוד מקום לאהבה. חיבור נבנה מרגע של כנות, ושביל צדדי מוביל אל יופי ופשטות. אנשים חולמים, בוראים אפשרויות, מוצאים ביחד דרך וכוח לשנות, כמו גשמים רבים באים נאספים. ברור להם ולנו יקרו דברים טובים. ערב טוב, אנחנו נמצאים פה בתוכנית הראשונה שלנו שנקראת האנשים להם חיכינו. מתרגשת מאוד. זו תוכנית שאני חלמתי עליה הרבה זמן, שתיתן במה לאנשים שעושים דברים נפלאים למען ההווה והעתיד של כולנו. פרויקטים חברתיים מרגשים ומשמחים, וחשבתי שהם צריכים לקבל במה. אני פוגשת את האנשים האלה כמעט כל יום במסגרת העבודה שלי. ואני מאוד מתרגשת שדורית את הראשונה שאני מתנסה עליה ומערכת אותה כאן. מתרגשת גם. תכירו את דורית ניתאי נאמן, מתיאטרון קרוב, שנמצא ממש פה קרוב אלינו בתחנה המרכזית החדשה. ואנחנו נדבר איתך על עשייה חברתית ועל תיאטרון ועל משפחה ועל כל הדברים שמעניינים אותי ואותך, ונעשה את זה בשמחה גדולה. זהו, את רוצה להגיד משהו לפתיחה? מאחלת לך בהצלחה. תודה. אתה בן אדם הנכון לעשות את זה, את מדהימה. והשיר ששמענו שלך, נכון. זה חשוב להגיד. והמזור הלחין אותו. אז כן, בואי נתחיל. נתחיל. הקונספט שאני חשבתי עליו, שגם האורחים שלי יבחרו את השירים, ושישמעו את המוזיקה שהם אוהבים ושהם רוצים שתושמע. ואת בחרת, מה בחרת לנו לשיר ראשון? השיר הראשון שבחרתי זה תרקדי. זה שיר משותף של דנה איבגי ודניאל ספקטור. ומה שריגש אותי בשיר הזה זה שתי יוצרות עצמאיות, כל אחת היא מדהימה בפני עצמה. הם בחרו לעשות שיר ביחד, ותראי איזה הצלחה יש לזה. ואני חושבת שנשים עובדות ביחד, זה איזה כוח. תרקדי. תרקדי את זה. את זה. שזה אמור להיות קל, זה אמור להיות קל.
תרקדי את זה. איזה יופי של שיר, אני גם מתה עליו. ממש תודה שבחרת בו. בבקשה. תתמה, בואי נתחיל ככה באיזה רקע כללי על התיאטרון, מי שלא מכיר. ספרי לנו באופן כללי. קודם כל, זה תיאטרון קרוב, קוראים לתיאטרון. הוא נמצא באמת בתחנה המרכזית החדשה, שזה בעצם פריפריה סוציו-אקונומית. והתיאטרון, עמותה תרבותית חברתית, המטרה שלנו זה לעשות הצגות, שיש הצגות מצוינות של האנסמבל שלנו, שלאפשר לקהל, גם לקהל חובב תיאטרון, וגם לקהל שמגיע לפעמים פעם ראשונה לתיאטרון, לבוא ולצפות בחוויה רגשית, חוויה עוצמתית וכיפית. זהו, אז יש את ההצגות, יש את הפסטיבל שאנחנו עושים, פסטיבל זכויות האזרח, יש סדנאות, סדנאות לקידום אישי דרך משחק, שזה גם לבוגרים וגם עם נוער, אני עובדת נוער בסיכון. תכף אנחנו נדבר על זה בהרחבה. בדיוק, וזה המרקם הנפלא שהצלחנו ליצור שם. אז קודם כל, כולם מוזמנים לבוא, לראות הצגות, באמת מצחיקות, נוגעות ללב, עצובות, שווה. נכון, באמת שווה ומקסים. מה שמפעים אותי בך, דורית, זה באמת שאת יצרת לעצמך איזה עולם קסום ומופלא, במקום שהוא ממש לא קסום, תחנה המרכזית החדשה. אני היום מתה עליה, אבל כשבאתי פעם ראשונה זה היה די שוק. והצלחת ליצור שם איזה עולם, אחר כך נדבר על אבא שלך ומה הוא נתן לך, אבל צריך ליצור שם איזה עולם עם שחקנים ואנשים שבאים לחוות תיאטרון מ... כתחביב, ונוער בסיכון, ופסטיבלים, ויצרת לך שם איזה מקום מופלא, ואני כל פעם מתרגשת לראות איך הוא מתפתח ואיך הוא גדל. ובעצם בגלל זה הזמנתי אותך לפה, לשאול אותך, כאילו, מתי זה קרה, הרגע הזה, שהחלטת שאת הולכת על זה, שאת עושה את זה, שאת מתחילה את המסע הזה. אולי אין רגע אחד כזה, אולי זה קרה במקרה, אבל אם את יכולה ככה לספר לנו, לשתף. זאת אומרת, כשאתה מגיע והתיאטרון בתחנה המרכזית, אז תמיד שאלתי את עצמי, למה? מה פתאום אני שם? מה הייעוד? ולאט לאט הבנתי שזה, הייעוד שלי זה מעבר להיות במאית, שאני עושה הצגות, שאני מדבר על זה, על הצגות חקר, אלא זה לאפשר באמת את המפגש הזה של אומנות איכותית, גבוהה, שהיא נגישה לכל האוכלוסייה, ולאפשר לתרבות ליצור שינוי. זאת אומרת, להאמין שתרבות היא לא, או שהיא לא, בידור הוא לא משהו שבא לטמטם את המוח, אלא לטלטל את המוח, והתרבות שלנו יכולה להעניק את זה לכל אחד שמגיע. ופתאום לראות את התמונה הרחבה, ולצאת מהקומפורט זון שלי, שזה בגלל שנולדתי בתל אביב ליד הים, אז ולראות ולהתרחב. ואני מאמינה שאין מה לעשות, הכלי שלי זה התיאטרון, זה האומנות. והזעקה שלי, אני יכולה לזעוק אותה על רק דרך היצירה ודרך התיאטרון. אז אני, פתאום זה נופל לי הסימון, שזה הייעוד, שאני צריכה לעשות לזעוק. את זה דווקא שם. כן. ולהגיד, רגע, קוראים דברים, יש לי מה להגיד, יש לנו רצון לשנות, רצון לעשות חברה חושבת, מתבוננת, ביקורתית, רצון לקחת את התיאטרון ולתת את זה, להעניק את זה לאנשים שיוכלו להגיד, וואו, גם אני פה על הבמה. זהו. מקסים, האמת שכשראיתי את אבא שלך עושה את, תכף נדבר עליו הרבה, הוא דמות משמעותית פה בשיחה הזו, עושה את המלך ליר על המדרגות של התחנה המרכזית, וכל העובדים הזרים עומדים ומסתכלים על זה, אז כאילו הבנתי את זה, הבנתי שקורה שם משהו מאוד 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 מיוחד ואחר. אני, המשוגע האמיתי זה אבא שלי, שזה ניקו ניטאי, שאני באמת, אני חושבת שזה זכות גדולה בשבילי להמשיך את הדרך שלו והיום לנהל את התיאטרון, כי הוא באמת, מראשית היצירה שלו, מצליח לקחת טקסטים פילוסופיים, כמו הנפילה, שזה של אלבר קאמי, שזה הצגה שרץ 43 שנה. וואו. ובאמת, שכל אחד יבין, ויצליח להתחבר לאיזושהי נקודה,
וגם תיאטרון שהוא תיאטרון סביבתי, זאת אומרת שאני באה ואני אומרת, רגע, אני כאן בתחנה, לא מתכחשת לזה, בתחנה המרכזית החדשה. אז אני ניקו ניטאי, אני עושה את המלך ליר, והוא מוותר על הממלכה שלו, והממלכה, מה זה הממלכה? התחנה המרכזית החדשה. אז התיאטרון, מי שלא ראה, זה המלך ליר, זה הצגה שהיא מתחילה ברחבה של התחנה המרכזית, ואבא שלי ניקו משחק את המלך ליר, ואז ההצגה נעה לתוך החללים הפנימיים של התיאטרון, שבסוף האולם של התיאטרון זה כמו התת מודע שלנו, זה שם מתרחשים הזוועות הכי גדולות, זה הסצנות של הקירת עיניים והרצח. האמת שכשראיתי את ההצגה הזאת, אז ממש חשבתי על ההקבלה בין המלך ליר לאבא שלך ולך, כן. שהוא באמת הוריש לך איזושהי ממלכה, בתחנה המרכזית החדשה, ואת לקחת, ואת עושה מזה ממלכה קסומה תודה, ביותר. תודה רבה. לפני שנשמע עוד שיר, אני רוצה שתספרי לי קצת על הפרויקט עם הנוער. רגע, אני רוצה להגיד עוד מילה על ההצגות, כי הרבה מההצגות אני חושבת שזה השיח של ההתכתבות עם מה שקורה, עם דברים, עם חשיבה על המקום שלנו עכשיו, נגיד גם ההשגה שלהם, שייקספיר מצונזר, זה על הנושא של הביקורת, וגם אופל החופש, זה על הנושא של שייכות ואי שייכות, וזה קומדיה, ויש הרבה סוגים, זאת אומרת, זה לא רק הצגות דרמטיות, זה גם הצגות שהן יותר מצחיקות, והצגות שהן מייצרות איזשהו סוג של אינטראקציה עם הקהל. ומי באמת הקהל? מי מגיע? מי האמיץ שמגיע לשם? לא, דווקא תגיד, תדעו לך. זה מדהים, מקום מדהים. אני מזמינה את כולם להיות שותפים ואמיצים, אבל אני חושבת שזה לא אמיצים כבר. כשאתה מגיע, אתה רואה שהמקום לא כל כך מסוכל. מקום מהמם. והוא ידידותי, ויש שם הרבה מתחמי תרבות בתחנה. זה לא רק אנחנו, יש שם מתחם של מחול, ואומנות פלסטית, ותיאטרון מרחב, וגלריה, וזה ממש, בשבילי זה מרכז פומפידו של תל אביב. זה מקום ליצור בו. שווה, שווה. ולעשות יש מזה משהו מעניין. ולאכול. אז הקהל הוא גם וגם, גם אנשים באמת, מה שקרה, לימודי לכת בתיאטרון, תיאטרון איכותי, וגם אנשים שפעם ראשונה, מהשכונה מגיעים פעם ראשונה והופכים אותנו לבית. זה כיף. לגמרי. אז מה רצית לשאול? רציתי לשאול על הנוער. זה מאוד מרגש אותי הפרויקט הזה שלכם. נראיתי את הצגת הסיום גם. כן, חלומות. של החבר'ה מהדסה, מהפנימיה. נכון. אז למעשה, בתוך המכלול הזה של התיאטרון ושל ההצגות, יש בעצם פרויקט שהקמתי שנקרא קרוב ללב. שהפרויקט הזה מצליח לשלב נוער מסיכון, נוער בסיכון, חלקם פנימיות, חלקם זה נוער מהשכונה, ולתת להם למידה של תיאטרון והעצמה דרך משחק, ובנוסף לחשיפה לאומנויות הבמה. זאת אומרת, אנחנו נותנים להם שיעור תאורה, שיעור תפאורה, מה זה שיווק. אנחנו חושפים להם את מאחורי הקלעים, מפגשים עם כל השחקנים, עם השחקנים של התיאטרון, וסדנאות, ואז הם גם רואים הצגות. ובסוף הפרויקט הם עושים הצגה משלהם. השנה זה היה מין תהליך שדיברנו על נושא של חלומות, שהשיר שלך חלום, כן, ברור. וזה בעצם, זה לא היה הצגה, אלא זה היה מין מסע של כל פעם לחשוף את החלומות שלהם ולדעת וללכת יותר עמוק ויותר עמוק, וחלקם אפילו כתבו ויצרו, ובמסע הזה מלוות אותי ליסנדרה שונבל ומורן צח, ושלי מנחם. ושלי מנחם, בהחלט, שליוותה אותנו לגמרי. והם זהו, ואז נוצרה יצירה מופלאה. מה זה עושה להם? מה אתם שומעות שזה עושה להם? לילדים? תשמעי, אחת, בסוף שאלת אותה מה זה, אמרה לי, זה נתן לי את הכוח לקום מהמיטה, כאילו, חשק. וגם היא אמרה, הייתי ילדה חסרת ביטחון, ועכשיו יש לי ביטחון, אני מרגישה שיש לי ביטחון. הם גם כותבים, והתהליך של התיאטרון הוא תהליך שהוא לא תהליך שיפוטי. אז אתה בעצם כל אחד, אלא להפך, עליך למצוא את הקול שלך ואת הייחודיות שלך. מקסים, מקווה שהוא ימשיך שנה הבאה. כן. ותמשיכו לעשות. אני ממש, ממש, לתהליך הזה של הפרויקט של הנוער, אנחנו זקוקים לתרומות. אז מי ששומע ומעוניין לתרום, כי בלעדי זה אי אפשר להמשיך אותו. לעשות את הדברים האלה. כי זה, באמת, זה דברים שהם היוצאי דופן, והם
מאפשרים לנו לגעת ביותר ויותר ילדים. איזושהי, בוא נשמע קצת מוזיקה. אז מה, את רוצה את השיר שלהם? דיברת, כן, בחרת משהו שקשור להפקה הזו. אז בעצם השיר שאנחנו נשמע זה שיר של ילד של אמא, של קובי פרץ, שזה לא שיר שאני בחרתי, זה בתהליך העבודה על חלומות. הם גם בחרו את השירים ועשו את הפלייליסט המוזיקלי. ואחד החלומות שלהם היה על אברה מנגיסטו, שהם דיברו, הם לקחו את זה דווקא מהמקום של ההורים שלו, איך ההורים שלו מרגישים, ומה זה החלום שלהם שהוא יחזור ויגיע. ולכן הם בחרו את השיר הזה, גיבור של אימא. גיבור של אימא. יש לי פה את שירי מימון ששרה אותו. אה לא, יש לי את קובי פרץ, הנה. משה פרץ. שב ילדי שב, אל תלך עכשיו, תן לנשום אותך עוד רגע עוד קצת. שב ילדי שב, כי עכשיו נחמד, יש שקט ואני איתך לבד. וכשתלך תזכור תמיד לשמור על עצמך מאנשים קשים אשר עומדים במסלולך. אל תפחד, מעל ראשך יש מלאכים, ואתה תמיד תהיה גיבור של אמא. אתה תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות זיכרונות. בכל מקום שלא תלך תהיה של אמא, תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות בזיכרונות, תמיד תהיה שלי. ילדי לך, תיזהר מעט, קח את ברכתי, את תפילתי איתך. אל תשכח בלי אמא כאן בשבילך, אז לך תגשים את כל חלומותיך. וכשתלך תזכור תמיד לשמור על עצמך מאנשים קשים אשר עומדים במסלולך. אל תפחד, מעל ראשך יש מלאכים, ואתה תמיד תהיה גיבור של אמא. אתה תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות בזיכרונות. בכל מקום שלא תלך תהיה של אמא, תמיד תהיה לי מלך העולם, תמיד עם החיוך הכי מושלם, כמו בתמונות בזיכרונות, תמיד יהיה שלך. אז פה בא לעזור לנו. דברי. דברי, אז זה התחלה. כן, שזה בעצם חלום שלך, לא עוז? החלום שלי. עוז, אולי נראיין אותך. בהזדמנות אני אשמח. הרדיו הזה. עכשיו בסדר? יותר טוב? כן. מצוין. יפי. מעולה. אז אני אגיד לכם עם עוז פה שאנחנו נמצאים ברדיו החברתי הראשון,
ואתם מוזמנים להוריד את האפליקציה של הרדיו חברתי הראשון לנייד שלכם, גם לאנדרואיד וגם לאייפון. תוכלו להזין לרדיו חברתי הראשון 24 שעות ביממה, לקבל עדכונים ולצפות בלוח השידורים ובתוכניות חוזרות, וגם לעשות לנו לייק לדף הפייסבוק של הרדיו חברתי הראשון, וזהו, זה ממש רדיו מקסים, עם תוכניות מקסימות, ואתם מאוד מאוד מוזמנים. טוב, דוריטוש, נחזור אלייך. נשמח לשמוע קצת על העשייה שלך האומנותית, אם תיאותי. בשמחה. אז וואו, רעדנו. טוב, מה שקורה בעצם בנוסף לכל העיסוקים, אני גם מביימת בעצמי, ותהליך היצירה שלי הוא תהליך שאני כל הזמן שואלת עצמי, מה, איך אני אגדיר אותו, לא אגדיר, כן אגדיר, אבל אני חושבת שזה כאילו, אני עושה סוג של חקר, הרבה פעמים חלק מההצגות שלי, אני לוקחת נושא, ואני לוקחת את היוצרים והשחקנים שאני עובדת איתם, ואני מתחילה לחקור את זה דרכם, דרך היצירה התיאטרלית. ועברתי, וזה נקרא אירועי אי, אני קוראת לזה, והיה הנושא של האישה מאחוריי, מי זאת האישה מאחוריי, בין ההחלטות, והיה להיות ביתו, היה נקודת מבט, איך מסתכלים עליי, ופרידה, ושזו ההצגה האחרונה של המסע, ובדרך גם יצרתי הצגות נוספות, את אלמה, בירות מתלפות, איש משם. אבל זה מעניין אותי כאילו להסתכל ולהגיד, רגע, מה זה להיות ביתו, אוקיי? ואז להתחיל לחשוב על המסע הזה. לחקור את זה. לחקור את זה ולתת כל מיני היבטים. אני, פה באמת יש לי אנסמבל של אנשים שהולכים איתי, כי זה מסע לא פשוט, כי גם אני נכנסת לעומקי הנפש וגם הם, והם בעצם חלק מהדמיון שלי, הם מיישמים וזה... נומי בן אסה, אלי וגנר, פזית ירון מלכובסקי, אבנר מדואל בן יהודה, עכשיו הצטרפו מעיין וודה ואיריס הרפז. וואו, איזה אנסמבל יצא. כן, ובתוך המסע הזה, הרבה פעמים אנחנו נפגשים עם אנשים נוספים בדרך, שהם הופכים להיות, וכל אחד מהם אני מייצרת איתו חדר. וזה חדר מתוך האספקט הזה של שאלה שאני שואלת אותה. ואז הקהל בעצם יוצא שהוא עושה... מסע, אני זכיתי לעשות מסע בתוך החדרים. בדיוק, מסע בין החדרים. חדרי ליבך. חדרי ליבי, הם עוזרים לי להשתגע, להגשים את המהווים ואת השאלות. וזה לא פשוט, כי זה כל פעם להתבונן ולחקור מחדש ולשאול את השאלה. אבל גם כשאני מלמדת וגם כשאני מביימת, אני אומרת, בשביל להצליח, להתמודד אחרי זה עם מה יגידו, אולי, כי בסך הכל יצירה היא נחשפת לקהל. נכון. וקהל, ברגע שזה מגיע אליו... ואומנות צריכה קהל. בדיוק. וברגע שזה מגיע אליו, יש לו את הזכות גם לפרש אותך לטובה, ולתת לך את מסרים שלא חשבת עליהם, אבל מצד שני, גם יכולים להגיד, לא מצא חן בעיניי, וכשאתה בעצם נעמד, ואתה מול התגובות, הדרך היחידה בעצם... להמשיך הלאה, זה להמשיך ולשאול את עצמך מה התשוקה שלי, מה אני רוצה לעשות, מה בוער לי, מה חשוב לי להגיד. ולמה. וגם באמת, אני אומרת גם לאנשים שמתבוננים בתוכנית, שזה חשוב. כל דבר שאתם הולכים, כשאתם מצליחים לגעת בלב ולהגיד, זה חשוב לי, את זה אני רוצה לעשות, זה יעזור לכם בדרך במאמורות או בקשיים שמגיעים הלאה. כי לפחות, אני אומרת, היה ממש קשה, אבל לפחות עשיתי משהו שאהבתי והיה חשוב לי, ואז הרווחתי. וככה שאלות שאני עוברת דרכן במסעי חקר שלי. אני כבר כל כך מתרגשת ממך וכל כך מזדהה. אז אני כבר מודה לך על הדברים האלה. מקסימה, מקסימה, נהדר. זה השראה גדולה. זהו, ו... בתוך המסע הזה באמת יצרתי הרבה יצירות, ואחת מהיצירות זה הייתה הבירות מתלפות, שזה התעסק בנושא של הביר על הסוס הלבן, האם הוא קיים בכלל. מה? תגלי לי. מה? תגלי לי. זהו, זה היה מסע משותף עם היוצרות, ואני, יש לי הביר. קוראים לו אפי נאמן. איזה הביר. והוא באמת
איש שמלווה אותי בדרך הזאת, ומאמין בי, אני אומרת, לבד אי אפשר, זאת אומרת, היא לא אומרת לי כל הזמן, מה את עושה, איך את עושה, איזה יופי שאת עושה, ואני אומרת, פה הזמן להודות. יש פה מישהו מאחורי. בדיוק. האישה מאחורי, האיש מה שמלווה עם הבנות מקווי ירדן, אבל העניין הזה של, ואז אמרתי, מה פתאום איזה, אז למה שאני מתעסק במהות של הביר וזה, ואז אמרתי, רגע, אבל האם בתוכי יש לי את ה... כל הזמן להיכנס פנימה ולחקור, האם בתוכי עדיין יש לי את השאלה הזאת, ובאמת ככה הייתה השאלה, ואז נוצרה הצגה, ובהצגה הזאת הייתה מוזיקאית מכוננת, ירונה כספי, שהיא רוקיסטית מדהימה, שאני פשוט רוצה להעביר אותך לשמיע השיר שלה, שמאז ירונה ואני זה ממשיכות לעבוד ביחד וליצור, אז... גדלתי ביום. גדלתי ביום. ירונה. ירונה כספי. בזמן שכל החברים אמרו זה קצת יותר מדי, אבל היום אחרי כל כך הרבה זמן שהספקתי לעזוב עד מוות ולעזוב מתוך בחירה, אני רק יכולה לומר גדלתי ביום. הייתה ירונה כספי, בשיר גדלתי ביום, ונמצאת איתנו דורית ניתאי נאמן, מתיאטרון קרוב. את רוצה לספר לנו עוד משהו על הצגות, לשווק קצת, קחי את הבמה, קדימה. אני רק רוצה להגיד שיש הצגות נפלאות, אמרתי, בתיאטרון שלנו, ככה אני פה עם התוכניה, אני עוברת, אני אדבר בסוף על פרידה, אבל יש... הצגה אחת מ-10, זו הצגה שאבא שלי כתב עם האנסמבל, שמדברת במאבק כנגד אלימות נגד נשים, והוא הצליח לעשות מזה קברט מוזיקלי. הצגה מצוינת, עם 8 שחקנים שנעים בין סיפורים אמיתיים לבין שירים. זה הכל פרינג', נכון? הכל פרינג'. מה זה פרינג', את שואלת? מה זה פרינג', אני שואלת? אני לא. את כל הזמן אומרת לי, אבא שלי המציא את הפרינג', אבא שלי. תראי, הוא בארץ. בעצם הרעיון היה פעם ראשונה, יש את התיאטרות הגדולים, שהם תיאטרות מצוינים, ואין לי מה להגיד, אבל השפה שהיא אותי מעניינת, זה השפה הזאת שבו אני רואה את העיניים של האנשים. ואני חושבת שכשהוא קם ויצר את הנפילה, אז הוא אמר, רגע, אני צריך לרד מהבמה הגדולה, והוא גם שיחק וגם ביים בתיאטרות הממוסדים. הוא אמר, אני רוצה לראות את העיניים של האנשים, להרגיש אותם. ובדיוק היום
הגיע ככה איזה מישהו לתיאטרון ושאל מה זה פה, ואמרתי לו, זה תיאטרון קרוב, הוא אמר מה הייחודיות, אמרתי, כשאתה נכנס לתיאטרון, יש לך את האפשרות למפגש, למפגש בין בני אדם, ואין את זה בשום מקום אחר, ואצלנו זה ממש הבמה והכיסאות קרובים, ואחרי זה גם הפואיה איפה שאנשים יוצאים, או יושבים לפני הצגה, וסוף הצגה, אז גם השחקנים יוצאים, אז גם יש סוג של קרבה. ואתה בעצם מרגיש את הקהל שלך, והחוויה הזאת היא חוויה מעבר לכל אומנות אחרת של הנגיעה הזאת בקהל. וזה פרינג' בעיניי, קודם כל היכולת של הקרבה, שזה לא סתם נקרא תיאטרון קרוב. דבר נוסף זה היכולת של הדמיון, זה בתיאטרון קרוב, הרבה פעמים בתיאטרון פרינג' אולי בכלל, יש לכאורה אילוצי תקציב. אוקיי? אז אתה הבא, יש לך חלומות, קודם כל חולמים, מה אני רוצה, אני רוצה שבצגה הזאת יפלו הווילונות, יבוא זה, לא, אבל לכאורה תקציבית אין לך. אבל אני חושבת שזה מעבר לזה, זה מחייב אותך גם כיוצר וגם כצופה, להאמין בדמיון, זאת אומרת, להאמין ש... שגם לאנשים יש דמיון. בדיוק. כשהם רואים את העגלה הזאת, הם יודעים שזה... שזה מספיק, כמו בנפלא, לקחת צולם ולהעמיד צולם, והצולם זה גם הבן אדם, גם הבר, גם הגשר, גם אלף ואחד דברים, ואנחנו כולנו בעצם מסכימים לזה. אני חושבת שחלק מהיצירה שלי גם, הרבה פעמים, זה תיאטרון חשוף. זאת אומרת, אתם באים לתחנה המרכזית, אני לא, כיוצרת, אני לא אגיד לכם, לא, באתם לתיאטרון. לא, אתם תראו את התחנה המרכזית ביצירה שלי, אתם תראו את החדרים, אתם תראו את התיאטרון, ובתוך החוויה הזאת, אתם תצליחו לראות מעבר, אתם תצליחו להרגיש מעבר. ואז בעצם אני כל פעם, אני אומרת, אנחנו פה, אנחנו במציאות הזאת שבה אנחנו חיים. אני מתבוננת על המציאות הזאת, ובתוך המציאות הזאת אני יוצרת, שואלת וחולמת. מדהים. כן, ואני פה באמת אולי אני יכולה לדבר על פרידה. על פרידה. בכלל, תברי קצת על אבא שלך. אני חושבת שיש פה עניין מאוד שאותי מרתק. כל היחסים שאת בעצם בחרת ללכת בדרכו ולקחת איזה נתיב משלך ולחיות עם דמות כזו. כן, תראי, לחיות עם אבא שלי, כמו שאמרתי בהתחלה. שזה ניקו ניטאי למי שמצטרף אלינו, זה עכשיו. אז אני דורית, ואבא שלי זה ניקו ניטאי, ויש לנו תיאטרון קרוב, ואני היום מנהלת אותו. ולמעשה הוא ייסד את התיאטרון, וזה גם נקרא תיאטרון קרוב מיסודו של ניקו ניטאי. שאני אומרת, איש כל כך מוכשר, כל כך באמת מעורר השראה יצירתי, בהתחלת הדרך. איש חולם. איש חולם לגמרי, אז זה לא היה לי פשוט. אני לא מדברת על זה שבתחלת דרכי הייתי שחקנית, והרבה פעמים הייתי, שיחקתי בקאמרי, שיחקתי בצוותא, שיחקתי בכמה וכמה הצגות, והיו אומרים, טוב, היא קיבלה את התפקיד, כי הבת של ניקו. עכשיו, בתך זה מכעיס, אז אני אומרת, רק שלא ידעו ש... כאילו, שלא ידעו, להסתיר, אני בזכות עצמי. והיום אני מסתכלת, זאת אומרת, לא, סליחה, אני, זה ברכה, מה, כאילו, זה תודה, זה זכות גדולה להיות הבת שלו. וכשאני הגעתי לתיאטרון, כשהוא בא ושאל אותי, דוריתי, מה את אומרת? הוא הראה לי את התיאטרון בתחנה המרכזית, שהגיעים דרך אגב עם בעלי, עם אפי. אז הוא לקח את אפי, אמר לו, תשמע, אני רוצה להקים תיאטרון, הוא... אז הוא אמר לו... הביצועיסט במשפחה. אמר, בוא, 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 עכשיו, הוא ידע מי יעזור לו לעשות את זה. ואז הם באו ולקחו אותי למקום בתחנה המרכזית, ואז נכנסתי ואמרתי לו, תראה, לכאן אני לא מגיעה. מאז כל יום אני נוסעת לתחנה המרכזית החדשה. וזה בעצם היה רעיון בעצם. ואז שאלתי, אמרתי, הבן אדם יש לו חלום. הוא לקח באמת כל הפנסיה שלו, שם על התיאטרון הזה. וזה... אם לא ימשיכו, וזה קשה, זה לא פשוט, זה עבודה סיזיפית, לצד כל הקהל שמגיע, ואת שמביאה אותי פה לדבר, ואנשים שאוהבים, זה לא פשוט. אז אני אמרתי, אבל אסור שזה ייפול, זה חייב להמשיך, ופה בעצם יש איזה סוג של שליחות, שהיא באמת קשורה לדור הזה, שאת ממשיכה את דרכו. ממשיכה דרכו בדרכי.
ופה זה השונות שמרחיבה את כל הפרויקט הזה של הנוער ואת כל העשייה החברתית. נכון, זה עולם שאת יצרת. כן, זה, זאת אומרת, אבא שלי אני חושבת הוא יוצר את זה באינטואיציה, אבל אצלי זה לשים את זה על המפה ולהגיד לא, עמותה תרבותית חברתית, זה אנחנו. זה לא סתם להיות בתחנה המרכזית, זה לא סתם להביא אנשים באמת מדרום תל אביב, להאמין בהם שזכותם לראות את התיאטרון הזה, התרבות, את האיכות הזאת. זה לא סתם לקחת ואז פה אני נכנס ועובדת עם הנוער, ולהביא גם אותם, ולא סתם להרבב קהל. וילדי עובדים זרים, שגם הרבה צריך. אנחנו עושים פרויקטים על ידי העובדים זרים, עושים להם קייטנות, הם פחות בעניין של תיאטרון, אבל אנחנו עושים להם ימי כיף, ימי שעת סיפור, ודברים כאלה. אז כן, אני חושבת שזה פתאום להחליט לעשות את זה. ההצגה שעשיתי להיות ביתו, היא באמת הייתה איזושהי נקודת מפנה ששם... וגם בהצגה פרידה, את מדברת על הפרידה המתקרבת ממנו. בפרידה, אני לא יודעת, הפרידה יכולה להיות עוד 20 שנה, 30 שנה, יריף. פוט, שיבדל לחיים ארוכים. אבל אני חושבת שזה מסע ששאלתי אותו, את אבא שלי, אמרתי לו, אתה מוכן לבוא איתי למצע של פרידה? אז הוא אמר, אני לא מוכן, זה קשה לי. אבל אם את עושה את זה, אז אני אבוא איתך. וואו. כן, וזה מאוד ריגש אותי. וזה, אנחנו, יש קטע בהצגה שזה וידאו שתיעדנו אותו שנה וחצי, שנעמי בן אסא צילמה, ושם אנחנו באמת שאלתי אותו שאלות על פרידה, על מוות, על דברים שיכולים לקרות, כאילו אם אנחנו מסתכלים על הצורה הטבעית שבה החיים קורים. מתגלגלים. ואמרתי לו, אני רוצה לעשות את זה, כי אני רוצה לנצח את המקומות האלה של פרידה, ולעשות חזרה גנרלית דרך היצירה. ולא יודעת אם זה יצליח לי, אבל בינתיים, ושההצגה עכשיו כל כך מצליחה, אז אנחנו שנינו מרוצים מזה. ואיך זה להרגיש את זה? זה היה תהליך תרפואיטי נקרא לו עם הדבר הזה, עם הפרידה ש... תראי, הפרידה בהצגה היא לא רק פרידה, כן, יש שם כמה. היא לא רק שיח ביני ובין אבא שלי, זה גם פרידה מהמקום של בגיל. הנאורים. הנאורים, וגם הנושא של פרידה מהיכולת להיות מה שבא לי, מה שקרה הרווקות לעומת חיי משפחה. וגם יש שיח בין סבא לבת, שזה אלי וגנר ולוסי וגנר, ושהם באמת סבא ובת שעבדתי איתם. והפרידה בכל מיני מובנים, וגם באופן קומי יותר, וזה הרבה, איך אמרת, חדרי החדרים שלי. חדרי הלב שלך. כאילו, אז אני לא יודעת אם היום אני יותר קל לי להיפרד, כי בכלל, עכשיו שנגיד, תגידי הסוף, אז יהיה לי מלא דברים עוד להגיד, כי... אין אצלי סוף, כל זה דרך אחת, אנחנו ממשיכים. אבל מעניין אותי איך את הרגשת כקהל, אם את חווית איזושהי חוויה. אני פשוט חוויתי געגועים אדירים לאבא שלי, שנפרדתי ממנו לפני 5 שנים. וואו. וככה, זה החזיר אותי לפרידה ממנו. בחוויה של, חוויה... חוויה... את יודעת, עם הצער ועם ההכרה בזה, שזה מה שקורה. זה מה שהיה. זה תרפואיטי בשבילי. זה חשוב לי, המסע הזה, לאפשר לאנשים גם... להרגיש את המקומות האלה. להיפרד גם במהלך הצגה. לא תמיד אנחנו, לא תמיד בדרך אנחנו עוצרים וחושבים. וגם חברה שהרבה... קודם כל, גם אנחנו מחזיקים הרבה. נכון. לא, זה כי... נאחזים. כי זה חברה קפיטליסטית, קניתי, שלי, שייך, ובעצם העולם הוא בידוק הפוך. שחרר. שום דבר לא שלנו, הכל נע. זהו. נשמע את דקלה? דקלה, פרידה, מהממת. דקלה, הנה היא, ועם פרידה. כן. ראשון של סתיו אפור מגיע עוד מעט סופות יחלפו על פנה השקטו כל יום שעובר
אותי זה לא מרגיע, ועוד מעט טיפלו דברים מידה הכבדות. הרחוקות בהן טיילו, הפכו להיות חלום ישן ארוך ללא שביל. לכתוב מכתבים ולזרוק אותם בין הצללים, יש לי תחושה שזה ייקח לי שעות, ואם פרידה אז שיהיה שלום בינינו, אם כבר שלום אז שיהיה מי שישמור עלינו, ואם עוזבי נשאיר את הכל עידה. יאו, תראי, כבר תכף נגמר. כמה חיכינו, התרגשנו. ואיזה כיף שאתם כותבים פה בפייסבוק. זה פשוט מדהים. אני לא מצליחה להתרכז בכל הדברים, אבל לאט לאט אני אלמד, ופחות התרגש פה עם כל המיקסר וכל המחשב. ואז מגיבים ואומרים. ואז מגיבים ואומרים. רגע, יש פה שאלות. אם יש שאלות, וואו, יש לכם שאלות לדורית? אתם יכולים לשאול. כן, זה הזמן, כי נכון. יש לנו בדיוק עוד 10 דקות. אז צריכים לכתוב את זה, צריכים נכון? צריכים לכתוב בשידור לייב. נכון. מי שברדיו לא יכול, יכול לשלוח וואטסאפ, אבל... אז יאו, אנחנו תכף צריכות לסיים. ואני רוצה לשאול אותך לסיום ככה, מה את עוד מדמיינת? מה את עוד חולמת? לאן את עוד יכולה לגדול ולקחת את המפעל המקסים הזה ש... שרק התחלת בעצם. נכון, אנחנו בהתחלה. אני... שאלה מדהימה, כלחלום, לחלום על מקום. אני... ככה, אם את מנקה את הפחדים, ואת מה יגידו, ובאמת ככה אף הלך על כנפי הדמיון. אני באמת, אני אומרת, הדרך שלנו, של תיאטרון קרוב, היום, במרחב, היא דרך לא פשוטה, ואנחנו עושים דברים נפלאים. החלום שלי שנה שברה היה שיפתחו המעגלים, שזה יגיע לאנשים עוד ועוד אנשים, ושאנשים יצטרפו, ובעצם אז
המאבק לא יהיה כל כך מורכב וקשה, ושיהיה יותר קל. אתה רוצה לדבר קצת על הקשיים? שלא יחשבו שהכל ורוד וחלומי? תראי, זה לעשות תיאטרון בתחנה המרכזית החדשה, זה לצערי סינון של אנשים שלא מגיעים, שאומרים, או, מה, מפחיד. לא מפחיד בתחנה, זה חשוב וחשוב שתבוא, וכל אחד מהאנשים וכל אחד מכם שמגיע, אז הוא בעצם עוזר לנו בשליחות הזאת של העשייה. אז קודם כל, תיאטרון קרוב בתחנה המרכזית החדשה, נשמח לראות אתכם עם הצגות נהדרות, נפלאות, צחיקות. יש לכם אתר גם, נכון? יש לנו אתר, ואפשר לצריך לבשמה תפוצה, זה מאוד מאוד חשוב. ודבר נוסף, אז זה כושר ראשון של מקום. אני מאוד הייתי רוצה שהבית שלנו יהיה באמת פתוח. פתוח, והוא יהיה גם מבחינה שיהיו יותר אנשים שתורמים למסע הזה. נראה לי שכל תוכנית שאני אעשה פה זה יהיה... אבל התרומה היא לא דווקא חייבת להיות, עוד פעם אני אומרת, כספית. היא באמת של להצטרף, בדיוק, אתה מצטרף, ואתה לוקח את המסע הזה, ואתה מספר לעוד מישהו, ומישהו מגיע, ולאט לאט. האמת שבשביל זה, בדיוק בשביל זה, אני חלמתי על התוכנית הזאת. קודם כל, את עושה פה באמת שליחות, תודה. בשמי, אני הראשונה, ובשם כל אלה שיגיעו אחריי. כל האנשים להם חיכינו. שזה בעצם, אני רק אסביר שזה אנשים ש... לוקחים את הגורל בידיים ועושים, לא מחכים שמישהו אחר יעשה להם. האנשים להם חיכינו זה אנחנו. אי אפשר לחכות. ובתוך הקושי הזה, זה תמיד להאמין, ואני רואה בית אחד שהוא בית עגול, לבן, ויש בו גם את ההצגות וגם את האנסמבל שלנו וגם את החבר'ה, את הנוער, וכולם בעצם משתלבים ביחד, זה... ואת הקהל שמגיע, וזה כאילו, זה החלום שלי, שזה יהיה ברור, שזה יהיה נוכח במרחב הציבורי בצורה מאוד מאוד משמעותית, כמו שאני מרגישה. בעשייה שלי ש... תדעת, כאילו, אני נוסעת לתחנה, לדרום תל אביב, עם חיוך. אני אומרת, אין הרבה אנשים שעושים את זה, אז אני יודעת שאני עושה משהו נכון. אז זהו, ו... דורית, אני קודם כל רוצה להודות לך שבאת לתמוך בי בדבר הזה. ולאחל לך ש... תעשי דברים מדהימים, ושכל מה שתרצי יתגשם. רגע, משהו יתנתק, אני לא שומעת אותך. אוי. שלי. שלך התנתק? טוב, אז אני אבל אשים את השיר שבחרת לסיום. זהו, השיר שבחרתי לסיום זה כמו אנשים אומרים אמנון, אז זה היה אמנון שלי במקומות שהיה לי קשה, במקומות שהיה לי עצוב, במקומות שאין חשק לקום בבוקר. הייתי שומעת את השיר הזה על של רבקה זוהר, שהיא... רבקה זוהר, מה יש להגיד? מה יש להגיד? אמנם זה צחקו עליי שזה ארכאי, אולי אני... מה פתאום, מהממת. אבל על ה, תמשיכו על ה, לטפס למעלה. ולא להיכנע. וואו, תודה רבה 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 רבה. אבל אני עוד מחפשת מקום, מבקשת דרך בין שבילים מפותלים, בתקווה שיום אחד אבין את הכללים. הסתובבתי די אך לא למדתי הרבה, רק דבר אחד ידעתי יפה, שהוא כבר
לרדיו, החברתי הראשון.